הללויה, כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נב התהילה, בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור אליו. ומחבש לעצב אותם, מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות תקרא. גדול אדוננו ורב כוח, לי תבונתו אין מספר, מעודד ענבים אדוני, משפיל רשעים עדי הארץ. עינו לה' בתודה, זמרו ולאלוהינו בכינור, המכסה שמים בעבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר, נותן לביהמה לחמה, לבני עורב אשר יקראו, לא וגבורת הסוס יחפץ, לא ושוקי האיש ירצה. רוצה אדוני את ירייו, את המייחלים לחסדו, שבחי ירושלים מאת אדוני. הללי אלוהיך ציון, כי חיזק בריחי שעריך, ברח בנייך בקרבך, השם גבולך שלום, חלב חיטים יסביעך, השולח ימרתו הארץ, עד מהרה ירוץ דברו, הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר, משליך קרחו חפיתים, לפני קרתו מי יעמוד, ישלח דברו ויעמסם, ישב רוחו יזלו מים, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, לא עשה חיל. הנה לכל גוי ומשפטים ובל ידעום הללויה.